כבוד נשיא המדינה שידבר מיד אחריי, אלוף בן אורך הארץ, פרופסור קורי ברגמן, פרופסור קיפ תון, our guest from abroad, אראל ביטון, יושב ראש הוועד המנהל של האוניברסיטה העברית ותמר, וכל חברי קהילה, חברי וחברות קהילת האוניברסיטה העברית, משתתפים ומשתתפות יקרים, קהל יקר. אני לא מתכוון להתעלם לחלוטין ממה שקורה בישראל, ואני אגיע לזה בקצרה בהמשך. האוניברסיטה העברית גאה לחגוג יחד עם עיתון הארץ ועם כל משתתפות ומשתתפי הוועידה את המדע. לרבים מאיתנו, אולי אפילו לכל היושבים בעולם, חשיבות המדע נראית מובנת מאליה. אחרי הכל, כולנו יודעים שהמדע עומד מאחורי התקדמות העצומה שהאנושות עשתה במאות השנים האחרונות. כמעט כל דבר שנמצא סביבנו, כמעט כל דבר שבו אנחנו משתמשים בחיי היום-יום, הוא תוצר של המדע. החשמל שכרגע מאיר את העולם, המצלמות שמשדרות את האירוע, כלי התחבורה שבהם הגענו לכאן, המעליות שחלקנו משתמש בהן, וכן הלאה וכן הלאה. המדע גם תרם תרומה משמעותית לעיצוב המוסדות החברתיים שקיימים במדינות מודרניות ומשפיע על חיי הרוח. אי אפשר לדמיין אפילו עולם ללא תוצרי המדע. אני מניח שאף אחד לא רוצה לחיות בתנאים ששרו בימי הביניים. ההבדל בין רווחת האדם היום וזו שהייתה בימי הביניים הוא במידה רבה תוצאה של התפתחות המדע. המדע קריטי לא רק בגלל תרומתו לחברה עד כה, אלא בגלל שהוא פתרון מרכזי לרבים מהאתגרים הרבים שבפניהם אנחנו עומדים. שתי דוגמאות ברורות הן הרפואה המודרנית שעדיין עומדת בפני סדרה של אתגרים בריאותיים כמו מחלות שהן עדיין חסוכות מרפא, והאקלים שאותו הזכיר גם אלוף, שמשתנה לנגד עינינו וגורם לכך שלראשונה מאז תחילת המהפכה התעשייתית, יש סכנה אמיתית שתנאי החיים של הדור הבא יהיו פחות טובים מתנאי החיים של הדור הנוכחי. הדרך העיקרית ולפעמים היחידה למציאת פתרונות לאתגרים האלה ואתגרים רבים נוספים שבפניהם עומד העולם, היא באמצעות מחקר מדעי. מחקר כזה בא לידי ביטוי במעבדות, בשיתופי פעולה בין מוסדות להשכלה גבוהה, כפי שתוכלו להיווכח היום, ובעיקר באמצעות אנשים ונשים חדים שלא מתפשרים, שמשקיעים את כל חייהם לפריצת הדרך הבאה כדי לייצר לנו, בני האדם, עתיד טוב יותר. חקר המדע בישראל הוא בין המובילים בעולם. האוניברסיטאות כאן בארץ נמצאות בחזית המחקר העולמי. החוקרים והחוקרות בישראל מייצרים ממש מדי יום תגליות פורצות דרך בכל תחומי החיים, מפיזיקה קוונטית וגרעינית, דרך כימיה וביולוגיה וכלה במדעי הרוח והחברה. לתגליות האלה יש השפעה עצומה על רווחת החיים ועל התרבות בישראל. רואים את זה בתעשיית ההייטק, הביוטק והננוטק שפורחות סביבנו, רואים את זה במוסדות החברתיים הקיימים בארץ, ורואים את זה בחיי הרוח בישראל. וכדי למנוע מכם איזושהי מחשבה שהנחתום מעיד על עיסתו, חשוב לציין שהמוסדות הישראלים מככבים בדירוגים הבינלאומיים של האוניברסיטאות בעולם. אוניברסיטאות מובילות בעולם שמחות לשתף פעולה הן במחקר והן בהוראה עם מוסדות ישראלים. חזרתי זה עתה מנסיעת עבודה באוסטרליה, סינגפור ושוודיה, שבכולן יש אוניברסיטאות בחזית המחקר העולמי, וכולן מעוניינות בשיתוף פעולה אינטנסיבי עם האוניברסיטה העברית. נשיא אוניברסיטת הרווארד ביקר זה עתה באוניברסיטה העברית על מנת להגדיל את שיתוף הפעולה שלהם איתנו. אוניברסיטאות אחרות בארץ נמצאות במצב דומה. מכל הסיבות האלה ראוי לחגוג את המדע, וזאת מטרה מרכזית של הוועידה שלנו. אבל בשנים האחרונות אנו שומעים גם התייחסויות אחרות למדע. אנו שומעים קולות שמטילים ספק בתוצרי המדע, ובמקרים קיצוניים מטילים ספק בתועלת המדע ובחשיבותו. ראינו את זה בצורה מאוד בולטת בתקופת מגפת הקורונה, אבל שמענו קולות כאלה בתחומים אחרים, כמו למשל סביב משבר האקלים. למה זה קורה? לפחות חלק מההסבר לתופעת הספקנות הזאת קשורה לדרך שבה אנחנו מנגישים את המדע לציבור. באופן טבעי, כשאנו מדברים על המדע, אנו מדברים על ההצלחות של המדע ותוצריו. אבל מבחן התוצאה הזה
הוא מבחן שיכול להיות מאוד בעייתי אם הוא לא מונגש נכון. כאשר התופעות הן פשוטות, מבחן התוצאה עובד. למעט מקרים מאוד חריגים, מעליות וקשרים תמיד עובדים. לעומת זאת, כאשר התופעות שאנו מנסים להסביר הן מורכבות ומושפעות ממספר רב של גורמים, גם מבחן התוצאה הוא יותר מורכב ולכן יותר בעייתי. קחו למשל את התחממות האקלים. היום אנחנו יודעים בוודאות גדולה שהאקלים מתחמם בטווח הארוך. כולנו מבינים עד כמה המשבר הזה מאיים על הביטחון התזונתי ותנאי המחיה, תוני מפיו כמו שאומרים. אם לא נערך אליו כמו שצריך, יהיה זה אחד המשברים הקשים ביותר בתולדות האנושות. אבל, בנוסף לגורמים שיוצרים את התחממות האקלים, יש גם גורמים עונתיים שמשתנים מעונה לעונה, ואשר יכולים לגרום לכך שבעונה מסוימת תהיה התקררות למרות הנטייה היותר כללית להתחממות. במקרים כאלה, מבחן התוצאה של שנה אקלימית אחת אינו מספיק, ועלינו לבחון את התוצאה על פני מספר שנים, כדי להראות שאכן יש התחממות, וזה גם מה שקרה. מגפת הקורונה סיפקה דוגמה אפילו ברורה יותר, לכך שמבחן התוצאה הפשוט יכול להיות בעייתי. החיסון כנגד הקורונה הוא הצלחה מסחררת. אבל הביולוגיה שמסביב למחלת הקורונה היא מאוד מסובכת, ומושפעת מגורמים רבים. לכן, למרות שהחיסון משפר את ההתמודדות עם המחלה, יהיו לצערנו כאלה שאותם גורמים ביולוגיים נוספים יובילו אצלם להחרפת המחלה למרות ההשפעה החיובית של החיסון. כמו בדוגמת האקלים, מבחן התוצאה הוא יותר מורכב, ורק כאשר מסתכלים על מספר חולים ולא על חולה בודד, ניתן לראות את חשיבות החיסון. השימוש במבחן התוצאה בלבד עלול להטעות אם לא מבינים את התהליך, המורכבות, ואם לא עושים את מבחן התוצאות הנכון. אז מה הם המרכיבים המשותפים למחקר מדעי? אלה שמובילים להצלחות ולפריצות דרך. ראשית, כל המחקרים המדעיים מחפשים הסבר לתופעות שקיימות בעולם, ולעיתים קרובות מציעות תיאוריות שהן סוגים של הסברים רחבים לתופעות. שנית, כל ההסברים המדעיים מבוססים על עובדות. תיאוריה מדעית הופכת להיות מקובלת כאשר העובדות תומכות בה. נכון, לא תמיד העובדות נגישות לנו. העובדות לא תמיד נגישות לציבור, ובשלבים יחסית מוקדמים של מחקרים רבים, לא כל העובדות נגישות למדענים. למשל, כשאלברט איינשטיין יצר את תיאוריית היחסות הכללית, לא היו עוד עובדות מתועדות שתמכו ישירות בתיאוריה. זאת אגב הסיבה שאיינשטיין זכה בפרס נובל על תיאוריה מדעית חשובה אחרת שאותה הציעה, ושהיו כבר עובדות שתמכו בה, ולא על תורת היחסות הכללית. מספר שנים מאוחר יותר, נאספו עובדות שאכן תמכו ישירות בתורת היחסות הכללית, ואז היא הפכה לתיאוריה שמקובלת על כל המדענים. אי אפשר להגזים בחשיבות ההסתכלות הקפדנית על עובדות בפרויקט מדעי. התהליך המדעי קשור קשר הדוק לשני העקרונות של תיאוריות והסברים מבוססי עובדות. המקרה של תורת היחסות הכללית שבעת הצגתה עדיין לא היו עובדות שתמכו בה ישירות, הוא מקרה שקורה לעתים קרובות בשלבים ראשונים של פיתוח תיאוריה. בעיקר כאשר עוסקים בתופעות מורכבות שמושפעות מהרבה גורמים. למשל, כאשר הוא בא לראשונה החשש שהאקלים משתנה גם כתוצאה ממעשה ידינו, עדיין לא היו מספיק עובדות שתמכו באמיתות החשש הזה. במצבים האלה אנו נתקלים בלא מעט מקרים שבהם יש יותר מהסבר אחד לעובדות ואין הסכמה בין המדענים על ההסבר הנכון. מה עושים? ממשיכים לחקור ואוספים עוד עובדות, ואלה בסופו של דבר קובעות מהו ההסבר היותר נכון. אם נחזור לנושא האקלים, כיום לאחר איסוף הרבה מאוד עובדות חדשות, אנו יודעים במידה רבה של ודאות שהאקלים אכן מתחמם ושאנו, בני האדם, תורמים לכך. אני רוצה לחזור ולהדגיש את מה שאמרתי כעת. בהרבה מקרים, מחקרים מדעיים בתחילת דרכם, יש אי הסכמה מהו ההסבר הנכון, מכיוון שאין מספיק עובדות שמכריעות בין ההסברים הקיימים. ובמקרים האלה, רק עובדות נוספות וחדשות התומכות במחקר יהפכו את התיאוריות המחקר
לכזה שהוא אכן פורץ דרך. כל עוד אין לנו עובדות חדשות, תהיה אי הסכמה ביחס להסבר הנכון. אבל, וזאת נקודה חשובה ביותר, גם כאשר יש אי הסכמות, ההסברים שעליהם מתווכחים בהחלט חייבים לעובדות, חייבים להתאים לעובדות שכבר קיימות. אי הסכמה בין מדענים בנושא מסוים איננה הזמנה להציע תיאוריות שאין להם שום תמיכה. השלב הזה שבו יש אי הסכמות בין מדענים ויש צורך באיסוף נתונים נוספים, הוא חלק הכרחי מהתפתחות המדע בכל הפרויקטים. זה גם מה שקרה במגפת הקורונה. בשלבים רבים היו אי הסכמות בין מדענים לגבי לא מעט שאלות הקשורות למגפה. בהדרגה נתונים נוספים נאספו, שבמקרים רבים הצביעו על התיאוריה היותר מדויקת. ואולם, היו כאלה גם שניצלו את אי הוודאות האמיתית, והציעו תיאוריות מופרכות שאינן מבוססות על עובדות. לצערנו, תופעות אלה פגעו במידה מסוימת באימון הציבור והקשו על התמודדות עם המגפה. אז חזרה למציאות של היום, ולסיכום. המדע אינו נעשה בחלל ריק. עשיית מדע בימינו היא מאוד יקרה, והציבור בכל העולם תומך במדע הן באמצעות מיסים והן באמצעות תרומות ישירות. הוא נעשה ברובו הגדול על ידי חוקרים וחוקרות מצוינים באקדמיה, והוא תורם תרומה אדירה לכלכלה ולחיי התרבות. הוא התקווה שלנו לעתיד טוב יותר. עלינו באקדמיה מוטלת האחריות להנגיש לציבור את מה שאנחנו עושים במעבדות ובקבוצות המחקר, הן באמצעות הצגת ההצלחות שלנו, והן בהקניית ידע על הכלים של המדע, על השיטות שבהן המדע משתמש. ולכן אנחנו כאן בוועידת המדע, שמטרתה לעשות בדיוק את זה, לחגוג את המדע ואת הצלחותיו כפי שראוי, באמצעות חוקרות וחוקרים מובילים מהארץ ומהעולם, ולדון בשיטות שבהן נוכל להנגיש את המדע לציבור. קהל נכבד, כולי תקווה שבתום היום המרתק הזה, תחושו שעמדנו במטרות האלה. ולבסוף, אי אפשר להתעלם מהקורה בישראל סביב הניסיון למהפכה המשטרית. אומר רק זאת, המדע בישראל מסגשג בין היתר בגלל תנאי החיים בישראל, וכן בגלל הדמוקרטיה. ללא דמוקרטיה תהיה לנו אקדמיה נכה, ואקדמיה נכה היא פגיעה קשה במדינה. אני מאחל לכולנו ועידה מרתקת.